כן, ראש השנה קרב ובא. והגמרא אמרה במסכת ראש השנה דף חי. עם ישראל חי, בעזרת השם, מכתב כולנו לחיים טובים. אומר, הגמרא אומרת, אמר הקדוש ברוך הוא, אמרו לפניי זיכרונות, כדי שיעלה זיכרונכם לפניי. ואמרו, ואמרו, מלכויות, כדי שתמליכוני עליכם. תזכור, עיקר יום ראש השנה, לעשות את הקדוש ברוך הוא מלך על כל הארץ. כמו שאנחנו אומרים בעלינו לשבח ושוכחים, מה שאומרים. והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, שמו אחד. אז ימלוך על כל העולם כולו. כך אנחנו אומרים גם בתפילה. מלוך על כל העולם כולו בכבודך. למה אמר כל העולם? למה חוזר אומר כולו? תורי זהב אומר, כיוון שבגמרא מובא, שלפעמים קיימה לן רובו ככולו. אז אם אתה אומר כולו, אולי רק רוב, לא. אנחנו רוצים שכל העולם כולו ימלוך עליו הקדוש ברוך הוא. ואחר כך, וגם אומרים עשרה שופרות, זה בתפילת מוסף, שואלת הגמרא, הוא במה? בשופר. אז תשים לב שכל המלכות של השם שאנחנו ממליכים, וכל הזיכרון שלנו שעולה לפניו, זה דווקא כשיש שופר. הוא במה? בשופר. וזה אנחנו צריכים להבין טוב טוב מה השופר עושה ביום ראש השנה, רבותיי. איי איי איי. אז השנה, יום ראשון, בעוונות אין לנו שופר. אם יבוא משיח, יהיה שופר. אבל אם משיח לא בא, אין שופר. בשבת. אז מה נעשה? אנחנו רק מתפללים. צריך להתפלל ולהתאמץ בתפילה. כי שנה לא פשוטה, שנה מעוברת, אז ימיה מרובים, צריך להרבות בתפילה, וגם אין תקיעת שופר, אז רק ביום השני. אז ביום השני אנחנו ממליכים את השם, וזיכרוננו עולה לפניו, על ידי השופר. אז על זה מביא הזוהר הקדוש בפרשת ויקרא. גם כן דף חי, עם ישראל חי, תזכור, אנחנו היום בסיוון, עם ישראל חי. כן, בקיצור, אז אמר, שם היו יושבים רבי אלעזר וחברו, רבי אבא. שני חברים היו תלמידי רבי שמעון בר יוחאי, רבי אלעזר בנו, רשב"י. ורבי אבא היה סופר שלו, זכותם תגן בעדנו. אומר רבי אלעזר לרבי אבא, תדע שאבא שלי ביום ראש השנה לא היה מוכן לשמוע תפילה מכל אדם, אלא רק מאדם דקאים עלה תלתה יומין. היה בודק אותו, מושיב אותו לידו, שלושה ימים ושלוש לילות, שלושה ימים ושלוש לילות רצופות, 72 שעות. והיה בודק אותו שלא יהיה בו שום מום, ויהיה כולו שלם. למה? כיוון שהוא עומד להתפלל על הציבור, ולא היה מוכן לשמוע אפילו תפילה, לשמוע. רק מאחד שהוא בודק אותו, ויודע שהוא טהור. וגם ממשיך רבי אלעזר ומספר לו שהיה יושב עליו שלוש ימים. למה? כי החזן שמתפלל כהוגן, אומר רבי אלעזר, אמר לי, אבא, הוא מכפר את העוונות של כל העולם. תראה מה זה חזן ירא שמיים, מכפר את העוונות של כל העולם.
זה עם ישראל. וכל שכן, הוא ממשיך ואומר, וכל שכן התוקע, שהתוקע יהיה ירא אלוקים, תלמיד חכם, ירא שמיים, שאין בו אפילו מום, כמה צריך רבותיי להשתדל. אז אדם, גם אם בבית הכנסת שלו אין תוקע כזה, איך אומרים ברכי, ילך אחר כך לבית כנסת אחרת, שיש שם את תוקע ירא שמיים, ענב, שפל ברך, ישמע גם את התקיעות שלו, ולא חייב לשמוע כל המאה ואחד, אפילו שמע 30 תקיעות, לא 30, אפילו 10, כדאי, כדאי וטוב. ולכן היו חכמים בירושלים שהיו מסתובבים, אפילו מבית כנסת לבית כנסת, כי השתוקע, תוקע שהוא יודע הלכה, לפני שהוא תוקע הוא מכוון להוציא ידי החובה מהתורה את כל השומעים. אז הוא מכוון להוציא את כולם ידי חובה. וכמה שומע מתכוון לצאת ידי החובה מן התורה. יש בזה כמה טעמים. סעדיה גאון כתב 10 טעמים. נראה מה אנחנו נספיק היום בעזרת השם. אז אם כן אומר, לכן צריך שיהיה תוקע אחד חשוב, ולא אחד, כמו שאומרים, שיודע לסלסל, כאמר לי אחד, תוקע שלנו, תקע בשופר, החלון נשבר. חלון. אבל הלב צריך להישבר, לא החלון. צריך לשבור את הלב, להכניע. כי כל הגורל שלנו, החיים, הבריאות, הפרנסה, שלך, של אשתך, של בניך ובנותיך, של כל העולם כולו, יהיה מלחמה או לא יהיה מלחמה. לא כך אנחנו בתפילה, ועל המדינות בו יאמר, אזור לחרב, אזור לשלום, אזור לסבא, אזור לרעב, אזור לשלום, אזור למלחמה. בריאות בו ייפקדו, להזכירם, לחיים ולמוות. אז תארו לכם, אם אדם נדרס או מת פתאום, או דום לב, או כל מיני דברים, מקרים רעים, השם יצילנו. הכל זה בגלל ראש השנה. אז בראש השנה צריך השתדלות גדולה, רבותיי. לפני ראש השנה, לחפש איפה יש לו איזה עוונות, לתקן אותם, כבר עכשיו, לא לחכות למחר, היום. היום הם בקולו תשמעו. ולתקן מה שצריך. אם יש בידו איזה כסף של מישהו אחר, ילך ויחזיר, ואפילו הוא בספק, יחזיר. וממשיך רבי אלעזר ואומר, תשמע איזה דברים. משל, למה הדבר דומה לאחד שודד, שהיה אדם אלם, קשה, גיבור חיל, גובה 2.5 מטר. נמר. ובעל זרועות, והיה בידו חרב חדה, והחליט להרוג אנשים, ויצא החוצה לשוק, והתחיל, וצעק צעקות נוראות. היה שם חכם אחד, איש צנום, אבל פיקח, ניגש אליו, דיבר איתו יפה, והתחיל להרגיע אותו לאט לאט, ועד שהוא הרגיע אותו, בינתיים האנשים ברחו, נכנסו לבתים, נעלו את הדלתות. ואז, אחרי הדברים של האיש הזה, החכם, אמר אותו רוצח, אם לא תדעו שהוא היה שוחט את כולם, לא היה משאיר אחד בחיים. אבל זה האיש החכם הזה, הציל אתכם מיידי. אומר, כך גם השטן, ביום ראש השנה בבוקר, הוא קם מהבוקר, לפני עלות השחר, בעלות השחר. הוא לא צריך לקום, לא ישן בלילה בכלל, מה שם המגועים. בקיצור, יוצא החוצה ורוצה לכתוב כולם חס ושלום נמיתה. מביא את כל הספרים, המקטרג נמצא. הוא רוצה לקטרג, אבל בא תוקע הזה שהוא איש חכם, ואיש צדיק ומעשיו טובים ומערער תשובה בליבו
ואז אוחז בו, הוא מרגיע אותו. ותקיעת השופר היא מכניעה את כל השטנים. תשמע את ההמשך מה כותב רבי אלעזר, מה כותב, זה כתוב בזוהר, רבותיי, לא הייתי מאמין. קראתי את הדברים שלוש פעמים להיות בטוח. ויקרא, פרשת ויקרא, דף חי. זה עובר על שני עמודים שם. שם אומר רבי אלעזר, אמר כך, אמר הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא, בניי, לא תתחלון, בניי, אל תפחדו. יש שודד ביום ראש השנה שרוצה לרצוח, אבל אני אומר לכם, אל תפחדו, בתנאי אחד, שאתם תשובו בתשובה ותתקנו את המעשים. ענה קאים נא הפתחה, אני בעצמי עומד. הקדוש ברוך הוא בעצמו, תאר לך מה יש לך יותר מזה. אומר הקדוש ברוך הוא, אני בעצמי עומד על הפתח. הבו לי חילה, תנו לי כוח. גם הקדוש ברוך הוא שבידו הכל. אומר, אבל אני לא יכול לעשות כלום אם אתם לא זזים איזה סנטימטר קדימה. הבו לי חילה, תנו לי כוח. תנו עוז אלוהים על ישראל גאוותו. הוא רוצה שניתן, נעשה איזה משהו, כי היום מכם דברים, ושובו אל אדוני, אמרו אליו, כל תיקח טוב, משלמה פרים, שפתן. אז תביאו לי כוח, תביאו לי אחד, שיודע להרגיע את השטן, אם זה חזן, ירא שמיים, אם זה תוקע, ירא אלוקים, שיתקע בשופר באמת, אומר, רבו לי חילה, ובמה בשופר, וכן כותב, אומר הלאה, שאם אותו תוקע, תקע כתקיעות, הוא מכוון, זאת אומרת, הוא תוקע לפי ההלכה, שבר תקיע, זה תקיע, תשעת ומתין, ואת שברים, זה כהלכה, וכן התרועה, הכל קדים, אחד אחרי השני, עושה אותם כהלכה, ומכוון בהם. מה זה מכוון? מכוון לא צריך דווקא לדעת העולמות למעלה, ושמות הקודש, ואת כל סידור הרשש בעל פה, לא על זה הוא מדבר. הוא מדבר שהוא מכוון, לכוון, להעלות את התקיעה על כל העולמות, עד למעלה, עד כיסא הכבוד. באופן שהוא יבקע את כל הרקיעים. לא מה שאומרים אלה הטיפשים, אומרים תקרא את השמיים. לא. מי קורא? מי מדבר בצורה כזאת? זה צורה של חוצפה. סליחה. זה לא מתאים לדבר כך לאנשים חרדים. קרא את השמיים. תראו שערי שמיים. תבקע את הרקיעים על ידי התפילה. תקרא את הלב. כן. תהיה בן אדם, נהיה בני אדם, נתחיל לשנות את המידות שלנו. זה הדרך האמיתית. זאת אומרת שיש אחד כזה שהוא מכוון כתקיעות כמו שצריך, והסליק עולה התקיעה, ומאתרה לאבהן, עושה כתרים לאבות, איך? אומר שם רבי אלעזר, התקיעה עושה כתר לאברהם אבינו, השברים ליצחק, נשאר תרועה זה של יעקב. לכן אמר, אשרי העם יודע תרועה, ולא אמר שברים, ולא אמר תקיעה. למה? כיוון שאנחנו מזרע יעקב, הם הגויים יש להם גם שייכות, יש אלה ליצחק, וארמד הם לאברהם וכדומה, אבל אנחנו זרע של יעקב אבינו, הדעת יעקב בנך בחורך. אז לכן נקשרים יחד עם יעקב אבינו, אבל יחד עם כל האבות, אברהם, יצחק, יעקב עומדים בתפילה, ואז התקיעות עולות למעלה.
ומעטרי אברהם. ואז נעשה שלם בכל. כך לשון, אמרתי לכם את לשון הזוהר. הוא אומר אחרי זה, ולכן צריך שהתוקע יהיה איש חכם, שיפעל בחוכמה וברצון, זאת אומרת יעשה את העבודה שלו בחשק, מאהבה. הרי מצוות עשה דאורייתא, כל מצוות עשה. צריך, הזוהר הזהיר, שאם אתה רוצה שהיא תעלה למעלה ותעשה פירות, לעשות אותה בחמישה דברים. אחד, במעשה. מעשה זה עצם הפעולה. השני, בדיבור. דיבור שאתה אומר, הרי אני בא לשמוע קול שופר, או מברך את הברכה, לשמוע קול שופר. מוציא אותנו ידי חובה. וכן תקנו לומר לשם ייחוד לפני כן. וגם צריך בכוונה לכוון לשם מצווה. ולא סתם הוא מנסה את השופר, אלא מכוון לצאת ידי החובה. ואחר כך שיהיה מחשבה לשם שמיים. זה מדרגה רביעית. ומדרגה חמישית רעותה דליבה. רצון הלב. מה זה רצון הלב? רבנו הרי הגדיר את זה. הגדיר אמר שאם ייתנו לי כעת אלפי אלפים מרגליות, אבנים טובות ומרגליות, יעשו אותך נשיא אמריקה ורוסיה וצרפת וכל המדינות בעולם. יעלו אותך לחלל למעלה. תהיה המלך גם של הירח. אני לא אשמח ולא אהיה מרוצה כמו שאני כעת מקיים את רצון בוראי שהוא ציווני לשמוע היום קול שופר. אז זה צריך יאותה דליבה, זה הכי, וקראנו את זה השבת אתמול. תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל. זאת אומרת, כל הצרות שיש הן בגלל שאנחנו לא עושים את המצוות בשמחה וטוב לבב, אלא עושים את זה כך. אלא צריך מרוב כל, כאילו נתנו לך את כל העולם כולו. כל מה שיש נתנו לך. ואז אתה שמח, נותן, עושה את המצווה כהוגן, ואפילו שאתה רק יושב שומע את השופר. אבל צריך התעוררות הלב. אומר, זה נקרא תפילה שעושה רושם, בזה אתה ממליך את הקדוש ברוך הוא על העליונים ועל התחתונים. אומר, וממילא, על ידי זה, אומר, מה המסקנה הסופית? אומר רבי אלעזר, שגם מידת הדין מסכימה, היא מתרצה, נכנעת. והיא מתרצה מידת הדין, ואז מתברכים כל העולמות כולם, העליונים והתחתונים, כיוון שאין מי שמפריע עוד בדרך. תראה כמה מעלה של קריאת שופר, שתהיה כדת וכהלכה, בשמחה וטוב לבב, ברצון רב ושמחה. לכן אמרו שאסור לאכול לפני תקיעת שופר, מצווה דאורייתא, חוץ מחולה או זקן, משהו אחר. אז מכאן רואים מה המעלה של תקיעת שופר ביום ראש השנה. עכשיו מובנת דברי הגמרא. אמר הקדוש ברוך הוא, אמרו לפניי מלכיות, כדי שתמליכוני עליכם. זה העיקר. ביום ראש השנה, להמליך את הקדוש ברוך הוא. מה זה להמליך? לדעת שכל מה שיש לי, הבית, הרכוש, הכסף, העסקים, הכל זה ממנו יתברך, והכל זה שלו. הוא נתן לי הכל. אישה, ילדים, נכדים, כל מה שיש לך, בתים, רכוש, מכוניות, הכל הוא נתן.
זה תדע, תמליך אותו על כל העולם, ותמליך אותו על כולם, כי כמה הוא צדיקים, הוא נתן לנו, הביא לעם ישראל, אם זה האבות הקדושים, אחר כך הזקנים, הנביאים, אנשי כנסת הגדולה, אחר כך הראשונים, האחרונים, וגם החכמים שלנו, צריך להתפלל עליהם, שיהיו בריאים ושלא יקרו להם שום מקרה, ושהשנה יחיו ועוד שנים רבות. וזה צריך האדם כל זה להשתדל ביום ראש השנה, זה נקרא להמליך את הקדוש ברוך הוא. כלומר, לדעת שהכל שלו, כי ממך הכל ומידך נתנו לך, כמו שאמר הנביא. כן, בואו נמשיך הלאה, נראה מה עוד הביא לנו שם. הרמ"ק, רבנו משה קורדבירו כותב שם על הזוהר בפרשת ויקרא, בספרו אור החמה. כותב, צריך שיתקע ויהיה בלב ונפש, יעשה הכל בשלמות בלב ונפש, בלי שום מחשבה אחרת. בשלמות המעשים, וגם יכוון להעלות את התקיעות לכל העולמות כולם. אנחנו לא יודעים לכוון. יעשה עצמו, אפילו הוא מקובל גדול, ויודע את כל הסודות, יגיד עכשיו ברגע הזה, אני אפס גמור, אני לא יודע כלום, אבל אני מתכוון להעלות את התקיעות לרום המעלות, עד סוף המדרגות כולם, כדי לטהר את האוויר מהמזיקים, מהמקטרגים שהם היוצאים. כי כך כתב רבנו ארי. רבנו ארי בספרו שער הכוונות כותב שביום ראש השנה בבוקר יש סכנה גדולה לעולם, כי שנה חדשה באה לעולם והיא עדיין לא מתוקנת. מתי היא תהיה מתוקנת? על ידי תקיעת שופר. כשאנחנו תוקעים בשופר, אז מעוררים גם את העולמות למעלה. כביכול למעלה יש עולם, זה לא, זה רק בדרך משל, כאילו עולם שהוא ישן, ועל זה רמז גם הרמב״ם, אורו ישנים מתרדמתכם, ונרדמים הקיצו משנתכם. אלה, הוא כותב בהמשך, העוסקים באבלי הזמן, אנשים מתעסקים בכסף, בדולרים, בעסקים, וכל מיני, ויש נפילות, ויש עליות, וירידות, וכולי, וחושב שזה העיקר, הוא בא ביום ראש השנה, כמו שהזוהר צעק בספר התיקונים, תיקון כף ב', וואי, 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 מה כותב שם רבי שמעון? לצב חין ככלבים, איך הוא אומר? הוא אומר, למה אנחנו לא נושעים? כיוון שבאים לבית הכנסת בראש השנה ויום הכיפורים וצובחים כמו כלב. מה כלב? הכלב עושה הב הב. אז גם כאן הוא אומר הב בארמית זה תן. הב לן חיה, הב לן מזונה, זוכרנו לחיים, כותבנו בספר חיים. אבל מה, החכמים תקנו לנו להגיד את זה, אז מה? פסול יש כאן, ממשיך רבי שמעון ואומר, ואין מי שחושב על השכינה הקדושה שהיא נמצאת בגלות. שבת קודש נרמסת, שבת קודש, כמה יש שומרי שבת באמת, כמה יש יודעים את הלכות שבת כמו שצריך להיזהר בהם, כמה יהודים שומרי מצוות יש, כמה יהודים שומרים את העיניים, את קדושת העיניים, כמה יהודים שומרים את הפה. אם היום עם כל הכלים הטכנולוגיים, הכניסו את הנמרים והברדלס ואת גן החיות, החיות טרף לתוך הבית, ויש אש, אפילו אברכים היום באבונות הרבים, נורא. והיום, אחד כתב לי היום שאלה,
סתם ככה כדי קצת שנרגע מהסערה הזאת. שאלה, בכולל הנהיגו דבר חדש, התחילו להביא מחשבים וללמוד במחשבים, והוא לא, הוא המשיך עם הגמרא, צעק עליהם, אמרו לו, אתה פרימיטיבי, אתה מהדור הישן, אתה לא מפותח, ואתה צריך להתקדם. אז הוא שאל אותי, מסכן, האם זה נכון או לא? אתה אמר לי שטוב לו. הזכרתי, יש הרמה בסימן קוף נון ה, הרמה כותב. אמר שאמרו בגמרא, שכל הקובע מקום לתפילתו, אלוהי אברהם בעזרו. אז הרמ"א כותב שהריף והראש יש להם גרסה אחרת. כל הקובע מקום לתורתו, אלוהי אברהם בעזרו. זאת אומרת צריך מקום מיוחד שילמד תורה. מה זה מקום מיוחד? אז כותב הגאון מווילנה שם, שיהיה לו ספר, אותו ספר, אני זוכר שהיינו ילדים, זירו אותנו, החכמים. נלמד באותו ספר, ולא בספר צורה אחרת, תהיה צורת הדף, ובאותו מקום, אצל אותו רב, אותה גמרא, ואל תשנה, כי כל שינוי מטשטש את הזיכרון. תראה, הרבה פעמים, אדם זוכר מה שהוא למד או שמע פעם מאיזה חכם, אם הוא זוכר טוב, הוא יגיד לך איפה זה היה, באיזה שעה מהיממה, אפילו שלא יזכור באיזה יום, אבל באיזה שעה מהיממה, ובאיזה פינה בבית הכנסת, עמדתי עם החכם ושאלתי אותו וכך ענה לי. זה נלכה צורתא דשמעתא. איך הגמרא אומרת שרב היה רגל אחת בעגלה ורגל אחת במדרכה ואחת שאל אותו שאלה. זה אותו דבר, זאת אומרת, אני זוכר את כל האדם גרסא דינקותא, זוכר את כל פרט ופרט שהיה לו שם. זה אומר, וזה מביא לאדם את הזיכרון וזוכר את הלימוד. והגאון מווילנה, כך כתב, אחר ראיתי שהביאו את זה, הביא את זה תפארת ישראל בפרקי אבות פרק א', כדאי ללמוד שם על הפסוק, על מה שכתוב במשנה, וכתוב עשה תורתך קבע. עשה תורתך קבע. שם על המילים עשה תורתך קבע, מה זה עשה תורתך קבע? הוא העריך שם התפארת ישראל בבועז, שור יחין ובועז. ובועז הוא מבאר שיהיה לו ספר קבוע בדף הנכון, בדף ויהיה ספר הגודל שלו אותו דבר, אותו ספר, אותו מקום, אותה ישיבה, אותו חכם, אותו לימוד, כדי שהוא יזכור את הלימוד תמיד, הוא יזכור את כל צורת הדף ואת כל הסדר. היום שיש להם מחשבים, אלה בקטנים, המוח די, אין מוח זיכרון, נהיה כמו בהמה, בהמה יש לו זיכרון, אין לו זיכרון. אז אין להם כלום, ממילא הלימוד שלהם כמעט לא שווה, וגם זה יכול להיות גזל. לא אמר שיחיה, רבי יחזקאל היה פה וסיפר לכם על חכם שלום, שחכם שלום עליו השלום פעם אחת אמר לו, אין לי זמן עכשיו, אני צריך להכין שיעור. אמר לו, למה אתה צריך להכין? כבודו כבר 60-70 פעם אמר את הסוגיה הזאת. אמר לו, מה? אני מקבל שכר עבור ההכנה, לא עבור השיעור שאני נותן. אז אני צריך להכין. ולכן, אם אני לא מכין, זה גזל. אני גנב. זאת אומרת, אותו הדבר גם האברך הזה, נתנו לו מלגה, לא משנה אם היא מספיקה או לא מספיקה, אבל המלגה הזו ניתנה לו כדי שהוא ילמד תורה ויכין אותה וישנן אותה, יזכור אותה. אז הוא עושה דברים שהוא לא יזכור, הוא לומד במחשב. ומי אמר בתוך כדי הלימוד,
הוא יציץ פתאום על איזה סרטון, ויסתכל פה ויסתכל שם, אוי לעיניים שכך רואות. איפה נלך? מפני מימת יום הדין. איי, איי, איי. כשאני מדבר על אוזן שומע. אז אחרי זה יש לנו זה דברי הרמק. אחריו יש לנו גם את דברי המרן החידה בברכי יוסף. מרן החידה בברכי יוסף כותב שהגמרא אומרת דברים נוראים זה. מה שהוא כותב שם. הגמרא אומרת בראש השנה דף כ"ו, גמטריה הוויה. אומר הגמרא בראש השנה אומרת שתקיעה נמה כלפנים דמה. שם הגמרא מתפלפלת. האם התפילת מוסף זה דומה לבית המקדש של כהן גדול או לא לכהן גדול? הגמרא מזכירה בסוף שזה כן ככהן גדול. תקיעה נמה כלפנים דמה. כלומר, בתקיעת השופר, השופר בא לזיכרון כעתה. איפה אתה עושה זיכרון? בהיכל פנימה. זה דומה לכהן גדול בבית המקדש. אומר, אם ככה, תבין מה צריך להיות הכהן גדול. כמה הוא צריך להיות, סליחה, התוקע. כמה הוא צריך להיות שלם. הרי 7 ימים קודם יום הכיפורים מפרישים כהן גדול מביתו ללשכת פנהדרין. והיו שומרים עליו כל 7 ימים האלה. אז אותו הדבר גם כאן, התוקע הזה צריך להיות שלם. צריך להיות נקי. צריך להיות טהור. אז כך כותב הגאון חידה בברכי יוסף. על הלכות ראש השנה. וכן, גם כן ראינו תולעת יעקב. מי זה תולעת יעקב? היה גאון גדול. רבי מאיר אבן גבאי. הוא היה מקובל גדול. עליו השלום. כתב כמה ספרים בענייני הקבלה. והספר הכי נפוץ, תולעת יעקב, זה על פי סדר היום של התפילות, שחרית, מנחה, ערבית, וכן חגים ומועדים, שבתות. אז זה שם תולעת יעקב. חכמי אשכנז, היה להם את הספר הזה. דברי הארי לא היה להם. לכן לא תראה שהם הביאו דברי שאר הכוונות וכדומה. לא תמיד אפשר לסמוך על מה שכתבו. כי הרבה פעמים נעלם מהם, לא הרבה פעמים, בדרך כלל נעלם מהם, לא עליהם את... כי ספרי הקבלה עדיין לא היו מודפסים, היו בכתבים. אפילו המגן אברהם מביא שהוא שמע בשם רבנו ארי, ולא תמיד זה מדויק. והעתיקו אותו גם הבאר היטב, והעתיקו אותו עוד גם המשנה ברורה, כל שכן וכל שכן, שלא היה להם. לכן לא תמיד צריך לסמוך עליהם. אבל תולעת יעקב כותב שתדע, מה קרה פה בראש השנה? אנחנו אומרים, אשרי העם יודעי תרועה, אדוני באור פניך יהלכון. מזכירים עוד את הפסוק הזה לפני התקיעות. מה זה יודעי תרועה? וכי אומות העולם לא יודעים לעשות תרועה? וכי אומות העולם, יותר מזה המדרש צועק, אין להם הצוצרות, אין להם קרנות, זאת אומרת כל מיני קרני פרה, קרני אני יודע מה, עיל, קרניים של תימנים, של שופר תימני, שופר כזה, ועוד, ולא יודעים לחצרר, לא יודעים לנגן, קומפוזיטורים קוראים להם, נכון? כן, שתדע, תדע, תשענהר, תשמע עכבר. תהיה עוד יום, תשמע עוד דבר חדש. אז אומר, מה זה השם ידעי תרועה? אומר התולעת יעקב, שמביאים תוקע ירא שמיים, שהוא יודע תרועה. מה זה יודע תרועה?
שהוא יודע לכוון לעשות כן לשם שמיים. זה מעשה, התקנה היא, גם מי שמתפלל במקום שיש שם איזה עם הארץ תוקע, תקרא אתה את השופר, או תקרא לאיזה מישהו שבקי בתקיעות, אחרי התפילה. עכשיו, תיתן לו את זה, תקרא אפילו בבית שאף אחד לא יראה, והוא יתקע. מי צריך לדעת? שלושים. יתקע שלושים. שלוש תשרת, שלוש תשרת, שלוש תרת. כך תעשה. פעם ככה היה גם בישיבת פורת יוסף, היה איזה בעיה עם התקיעות, שלא היו כל כך מסודרות, והיה תוקע, קבוע שהיה תוקע שם, ולא רצו לפגוע בו. אז אחרי התפילה, ירדנו לאיזה חדר, ועמד שם אחד ותקע. טוב לשמוע. כן, וכן גם אדם טוב שיהיה לו שופר בבית, הרי לפעמים הוא צריך לתקוע כדי להוציא את האישה. אנשים בשבילם, זה, אפילו שזה לא חובה, אבל הם עשו את זה חובה. אז כדאי להרגיע אותם, וכדאי שישמעו. יש בשופר הרבה מעלות, זה גם כן, הגמרא אומרת שהוא, השופר מפשט הגמימות שבלב, מגרש את יצר הרע מהלב של האדם. כמו שנאמר, התקע שופר בעיר, והעם לא יחרדו, זה כולל כולם, אפילו ילדים, נשים, ועד רבה עליהם זה משפיע יותר. אז יש מצווה לעשות כן, אפילו שזה אין חיוב. אז לא באנו לפלפן עכשיו מי חייב, מי לא חייב וכדומה. אז הכל בו כותב דברים מבהילים. אומר, ייקח, הוא מחמיר מאוד, שם בסימן סמך ה', כותב הכל בו עליו השלום, שיקח, לא ייקח עשה שלום אחד שאינו הגון. כי אם ייקח עשה שלום שאינו הגון, אז חלילה וחס התפילה שלו לא תענה. וכן גם התקיעות, וכן השליח ציבור. אומר, ואז לדע אדם שאם אתה לוקח אחד שהוא הגון, אז עומד הקדוש ברוך הוא מכיסא דין. ויושב על כיסא רחמים. יש לנו זה פסוק מפורש. בדניאל כתוב, חזה אבית, אומר, אני ראיתי, הייתי רואה, ראיתי, חזה אבית, עדי קורסבן רמיב, ראיתי שתי כיסאות מוכנות, ועתיק יומין יטיב. כביכול, הקדוש ברוך הוא נקרא, עתיק יומין. הבורא, שהוא היה ראשון וקדמון לכל הקדמונים. וקורסבן רמיב, והכיסאות מוכנות, לבושה כתלג חיוור. ראה אותו כביכול במלבוש, הוא לא ראה את הקדוש ברוך הוא, אבל הוא ראה את המלבוש. כמו שלג לבן. וגם שער רשה כאמר נקה. ויש לו שערות כמו צמר לבן. שאלו המפרשים, מה שינה פה? הבגד זה בחינת שלג לבן, והשיער בחינת צמר לבן. אז אמרו כך, ידוע שהצמר הוא פחות לבן מהשלג. השלג שהוא יורד ולא נגעת בו, הוא צחור, נקי וזך. כשאדם עשה תשובה פעם ראשונה, אז באמת, אם יהיו חטאים כשנים, כשלג ילבינו. הוא נהיה החטאים שלו כמו שלג. אבל אם יעדימו כתולה, ועוד פעם חזר על העוונות, וכאמר הנביא, כי אחרי שובי ניחמתי, ואחרי ודאי ספקתי על ירך. בושתי וגם נחלמתי, כי נשאתי חרפת נעוריי. וואי וואי. אז הוא עשה עוד פעם את אותה עבירה, אחרי שהוא התוודע עליה וחזר בתשובה. חזר עוד פעם. אבל הקדוש ברוך הוא ערך אפיים. בא לבקש מחילה, מרבה מחילה לחטאים, וסליחה לפושעים. סליחה גם לפושע. איי, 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 כמה הוא ערך הפיים.
אז אם כן, אבל הפעם זה לא לבן כמו שלג, זה לבן כמו צמר. אז יש קצת צהבהבות בלובן הזאת. יש בזה איזה. לכן אמרתי, בושה כתלג חיבר, שער רשה, זה כבר יותר קצת דין, גילוי של מידת דין קצת. למה? כיוון שהוא עשה, עשה את זה פעם שנייה ושלישית, ועשירית אפילו. אז הוא אומר לכן, יושב על כיסא דין, בהתחלה, אחרי שאתה תקעת, אז מה אנחנו נעשה ביום שבת? זה השאלה. ביום שבת יש את אותו דין למעלה כמו שיש ביום רגיל. אז איך אנחנו נתקן את העולם? איך אנחנו נתקן את העניין של התרדמה? איך עושים את זה? אז העניין הוא צריך לשוב בתשובה, להתאמץ. לכן נוהגים לקרוא שם את דברי הזוהר הקדוש, רבי אבא, מה שאמר רבי אבא על עניין השופר, קוראים את פרשת העקדה. למה? כך היה מנהג בית אל. למה? כיוון שביום השני, ביום הראשון אומרים והשם פקד את שרה. ביום השני ממשיכים את הפרשה הלאה, לא צריך לגלול, באותה פרשה, והיא אחר הדברים האלה, והאלוהים יישא את אברהם, ויאמר אליו אברהם, ויאמר הנני. אז קוראים פרשת העקדה. וכמו, עוד נגיע בעזרת, אם השם ייתן זמן, כוח, דבר גם על העקדה. מה יש בעקדה, איזה דברים נוראים. שאתה מזכיר את העקדה, מה אתה גורם למעלה. שהקדוש ברוך הוא מוחל וסולח ועוזב ומגרש את כל מידת הדין. והשטן בורח מיליארדים של קילומטרים. אין סיכוי יותר שהוא יחזור. חלס. צללו כעופרת במים אדירים. עם המסרים ביחד. אז אין שטן ואין פגע רע. לא כך אמרו המקובלים, שופר. זה ראשי תיבות. נו. שטן ופגע רע. לומר לך, כשתוקעים בשופר, שאתה נזכר ומזכיר את העקדה, אין שטן ואין פגע רע. זה ראשי תיבות שופר. שין שמאלי, שטן, כותבים בשין, לא בסמך. כן. לא סטן. היה פעם המשטרה, היה להם רובי סטן. כל שוטר. זה היה הציוד האישי שלו. היום יש להם רובים, אבל הם לא יורים. אז זה סטן. אבל כאן זה לא סטן, זה שטן בשין. וואו, וואו, עלי. וואי, וואי, וואי. אז עוד קצת אנחנו עם קצת סבלנות, נגיע בעזרת השם גם לזה. הבשר הכוונות כותב, תדע, שהתקיעת שופר מחפרת על העוונות שעשינו כל ימי חיינו. שומע מה זה? מחפר לנו את כל העוונות. ולא רק זה, אלא גם מגן עליך, תן לך שכפץ מיצר הרע לשנה הבאה. מה הוא אומר? והוא מנמק את דבריו, אומר, נבהר את דבריו, כן. הוא אומר, ולמה? שנו הלכה שכל קול וקול מהשופר צריך להיות מינימום כמה האורך שלו? 9 תורמיתים. זה כוחות. טו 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 טו. שומע, תספור כמה טו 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 עשית, זה 9, זה מספיק. זה זמן של טו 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 טו. עשיתי 9. רגע, תפסיק לבל לי את המוח עכשיו, אתה מתחיל עם החומרות שלך. אני מדבר נטו, כל קול, מה לפי ההלכה? נטו אני צריך 9. 9 תורמיתים.
קיצור, כך כותב רבנו הארי, אם ככה, אני צריך לעשות 30 קולות, הוא שאל מקודם, כמה קולות יעשה? 30. למה 30? תשרת, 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 וכל אחד יש 4, נכון? כפול 3, 12. אחר כך תשעת, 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 וכל אחד יש 9. כל אחד יש 3, כפול 3 זה 9. תרת, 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 זה עוד, עוד 9. ויחד 9 ו9 ולמעלה היה לי 12, ביחד זה בדיוק 30. בסדר החשבון? תשרת 3 פעמים זה 12. תשעת 3 פעמים זה 9. תיקח 1 מה-12, תדביק לו, נהיה 10. תיקח עוד 1 מה-12, תדביק ל-3 תרת, נהיה גם 10. כמה נהיה? 30 עגול. 30 עגול כפול 9, אומר רבנו, זה דברי רבנו הארי. לא, לא דרשה שלי, דברי רבנו הארי אני אומר לך. הוא אומר, כמה זה יוצא גבריאל? 270 גמטריה? רע. רע. זה יצר הרע. אומר רבנו הארי, עכשיו 30 קולות יש לנו במיושב, נכון? איך שברכנו את הברכות של שמוע קול שופר ושהיינו, עשינו 30 קולות. 30 קולות זה במיושב מכפר על עבודה זרה. מה זה עבודה זרה? לא רק עבודה זרה. גם אם אדם כועס זה כאילו עבד עבודה זרה. אדם מתגאה, עבד עבודה זרה. אדם ביטל תפילה בגלל כסף או בגלל איזה משהו, שיהיה מה שיהיה בגלל סבתא שלו, זה נקרא עבודה זרה. אדם לא כיוון בתפילה וחשב על הכסף ועל העסקים, זה עבודה זרה. אדם האמין בבשר ודם שיציל אותו ברופא או בעורך דין או אני יודע במי, זה עבודה זרה. הוא לא האמין בקדוש ברוך הוא אמונה מלאה, זה עבודה זרה. יש שם סיגריות, מישהו מעשן. עכשיו, תדעו זה מזיק לי, העשן בא אליי. אז בקיצור, זה הכל זה אביזריות, די. אביזריות זה עבודה זרה. וגם אחר כך יש גם ממון. אדם גנב, אדם גזל, ואין אחד שיכול להגיד אני לא גנבתי. אולי שהיה ילד, לא יודע, אולי שהיה פסיכית, טיפש. או נשאר אצלו ממון של אחרים באיזו צורה שהיא, שהוא אפילו לא יודע. אבדה, גזל, שכר שכיר, ואולי גלגולים שעברו. זה כולל גם כן, זה דמים, זה כולל גם כן עבודה זרה. אז כל זה עבודה זרה, המיושב מחפר לך על זה ונותן לך כוחות להתגבר בשנה הזאת, הבאה, תשפ"ד, תשפ"ד. אתה משפד אותו. ואז אין לך את יצר הרע הזה. עכשיו אתה חושב, גמרת איתו? לא גמרת. הוא לא כתב ספר חרדים, כמה יצר הרע יש? אומר, כמניין תרי"ג, 613. על כל עבירה, יש יצר הרע שלו. אז יש אדם, הוא קם בנץ כל יום באופן אוטומט. אין לו יצר הרע שלו, לקום בבוקר. אבל יש לו יצר הרע של לשון הרע. יש לו יצר הרע של העיניים, הוא לא שומר את העיניים. יש לו יצר הרע של ממון. נכנס לחנות, למאפייה, בואי נראה, יש לך עוגות טעימות, לוקח ואוכל. גם גזל, גם לא מברך, גם הכל. הבנת? והוא קם בנץ. והניח שתי תפילין ביחד, ראשי ורבנו תם, צצו פר פרפקט. זה, הנה, עוון יש, יש עוונות, גם אני אומר על עצמי, כולנו. מי יכול להגיד, אני לא, אין לי עוונות? אז אומר, זה עבודה זרה. אחר
אחר כך יש לך במיושה, במעומד, בלחש, גם כן 30. למה? אתה מסיק 3 פעמים, תשרת, תרת, 3 פעמים, באחד זה גם 30, נכון? ה-30 זה גם רע. איזה רע? זה יצר הרע ולחש, גילוי הרעיות. זה כל מיני עבירות, מי יודע. הסתכל על אשת איש. רק הסתכל. זו עבירה. מרצה מאות, הגמרא אומרת, מידו לידה לא ינקה מדינה של גיהנם. שנאמר, יד ליד לא ינקה רע. וואי וואי, מי יכול? הסתכל בכל מיני מקומות. רע בטעות רע. איזו תמונה של פריצות. עלה לו מחשבת פריצות במקרה. דיבר איזו מילה מיותרת, אפילו עם אשתו. לא כך אמרה הגמרא. השיח שיחה קלה, מגיד האדם מהשיחו, שיחה קלה בינו לבין אשתו, אוי ואבוי. אז זה נקרא גילוי עריות. וכן הלאה, השם מרחם עלינו. ולא רק אתה, גם הנשמות שבאו משורש נפשך, או משורש רוחך, או משורש נשמתך, או משורש חייתך, משורש יחידתך. נפש, רוח, נשמה, חיה, יחידה. 5 מדרגות. כל אחד שתלוי מאותו שורש, הוא מעכב גם את הנשמה שלך מלעלות. אני כעת צריך לכוון בתפילה הזאת, בלחש, לכוון לבטל יצר הרע של עריות. אחרי זה יש לך בחזרת השץ כנ"ל גם כן 270 קולות. מה זה שמה? שפיכות דמים, זה בקולות. מה זה שופך דמים? רוצח? הוא גונב כסף מהשני? כאילו הוא לקח את נפשו? לא שילם שכר של הפועל? ביומו תיתן, שילם, אבל לא עכשיו, אחרי שבוע. אחרי חודש, אחרי שנה, ואליו הוא נושא את נפשו, פסוק אומר. זה גם כן נקרא שפיכות דמים, תרתי משמע, כן. איי איי איי, נדבן פני חברו ברבים. אמר לו דברי הונאה, לא הונאה, יש הונאה שבממון, הונאה בדיבור. קנית אותו. וכן הלאה. פעם עברתי בשוק, פעם, זה 30 שנה, היה אחד מוכר פיתות. אנחנו, אין לנו פיתות מחוממות, הוא רוצה להגיד על הקונקרציה שלו. מגבין פניו, למה אתה מדבר? אתה מבין? זה כמה עבירות זה. שומעים את זה אנשים, אבל הוא מתבייש. אפילו שהוא נגיד בסדר, לא בסדר, זה לא אינסוג שלי. אז זה 30. אחר כך, מה תעשה אם קדיש תתקבל? שם יש 10 קולות, זה לשון הרע, שהיא שקולה כנגד כולם. כך כותב רבנו ארי, אלה הם דבריו. ולכן הוא אומר, העיקר זה להמליך אותו, כמו שלמדנו. אמרו לפניי זיכרונות, כדי שיעלה זיכרונכם לפניי. אמרו לפניי מלכויות, כדי שתמליכו אותי עליכם. נזכור להמליך את הקדוש ברוך הוא. מה עושים בראש השנה? אז ילד אומר, תפוח בדבש. תגיד לו, אני ממליך את השם יתברך על כל העולם כולו. ואז, ככה אנחנו אומרים, מלך על כל הארץ,
מקדש ישראל ביום הזיכרון. ישראל. זה אומר זה, תמליכוני עליכם. וכל שנה מחדש, קדושה נוספת, מקדש ישראל ביום הזיכרון. אמרנו שנה שעברה, כן. אבל השנה אתה עולה במדרגה יותר גבוהה. אז אתה אומר עוד הפעם, ועוד הפעם, בקידוש, בתפילת ערבית, תפילת שחרית, מוסף, מנחה, ועוד פעם בלילה השנייה, בערבית, בקידוש. תפילת שחרית, תפילת מוסף, והחפזן חוזר, חלילה, וכן הלאה. אומר רב סעדיה גאון, נסיים אולי בדברים שלו. רב סעדיה גאון כותב, יש 10 סיבות שבאו בתקיעות ביום הזה. אחד, הוא אומר, לזכור שהשם ברא שמיים וארץ, כי הוא ברא את העולם כולו. אז נזכור את הבריאה. על ידי זה השופר בא להזכיר אותך, אדוני, מי ברא את השמיים, מי ברא אותך, מי ברא את אבא שלך, מי ברא לך בתים וחצרות וכרמים ודולרים וכסף וכדומה, הקדוש ברוך הוא. זה יזכור את הבריאה. אומר דבר שני, השני, אני פשוט מקצר את דבריו. הוא אומר, זה להזכיר לאדם שיש 10 ימי תשובה. יש לך 10 ימים שאנחנו בהם מזכירים, זוכרנו לחיים, מלך חפץ בחיים, כותבנו בספר חיים למענך, אלוהים חיים. זה דבר שני. דבר שלישי, לזכור מעמד הר סיני, כמו שאנחנו אומרים בתפילה. אתה נגלית בענן כבודך, על עם קודשך לדבר עמהם. מן השמיים משמעתם קוליך, ודיברות קודשך מלהבות אש. בקולות וברקים עליהם הופעת. בקול שופר עליהם... תסתכל בבית. כן, בסדר. אז תזכור שאתה צריך לראות. אחר כך הוא אומר עוד טעם, כדי לזכור דברי הנביאים שדיברו עם עם ישראל, לזכור את כל דברי הנביאים. אבל אחרי זה יש עוד דבר, הוא אומר נורא והיום, לזכור את חורבן בית מקדשנו ותפארתנו. כי אם היה לנו בית מקדש עכשיו, היינו תוקעים שמה בשופר. והשנה אנחנו בשבת לא יכולים לתקוע כי אין לנו בית מקדש. אז החורבן הבית ועד היום הקדוש ברוך הוא בוכה כל לילה בחצות. 3 משמרות תווי הלילה. ועל כל משמרה ומשמרה יושב ובוכה שנאמר, אדוני ממרום. ישעק, שאוג ישעק על נווהו, איי איי איי, ממעון קודשו ייתן קולו. אוי אוי אוי, כל לילה ולילה. אז לזכור את החורבן. אחר כך אותם לזכור את עקדת יצחק, שאברהם אבינו החזיק בקרני העין, שלא יהיה בו פגם, נאחז בסבך, בקרניו הרי בסתם וערבב את הקרניים של העין עם הסבך של העצים כדי שחלילה אברהם אבינו לא יצליח להוציא אותו ואם יוציא יפצע אותו. אז אברהם אבינו עשה הכל בחוכמה ותזכור את העקדה. ואחר כך הוא אומר עוד טעם, אז כמה כבר אמרנו? בריאה, 10 ימי תשובה, הר סיני, נביאים, חורבן, עקדה, 6. נשאר לנו עוד 4.
עוד ארבעה הוא אומר, עוד המספר השבע זה לשבר את הלב, להכניע אותו, שלא יהיה לנו גאווה בלב, לא יישאר יצרה בלב, נקות את הכל. ואחרי זה, יש לך אותם, נזכור את יום הדין הגדול, וואי וואי וואי. זה לא יום שאדם מת, חושבים שזה אותו אדם, יום. אותו היום גם כן נורא והיום. אבל לעתיד לבוא, בתחיית המתים, הנה אנוכי שולח לכם את אליה הנביא, לפני בו יום אדוני הגדול והנורא. זה יום של משפט לכל אחד ואחד. מי פה ומי שמה. מי למעלה, מי למטה. מי שורה א', מי שורה ב', וכן הלאה. זה אומר לזכור את יום הדין הנורא. ואותם קיבוץ גלויות, הכתוב, דקה ושופר גדול, ובאו העובדים בארץ אשור. והנידחים בארץ מצרים, השתחוו לאדוני מהר הקודש בירושלים. אין אריתראים, אין כל מיני זבל לפה, מה שעשו אלה המטומטמים, הביאו לנו כאן, איי-איי-איי, מסכנים התושבים של דרום תל אביב, היהודים שלנו, מסכנים העניים והאביונים, סובלים מכל הכיוונים. מה זה, צועקים ולא נענים. אז זה אומר, כעת יהיה קיבוץ גלויות, יבואו עשרת השבטים גם. ואחרון, לזכור את יום תחיית המתים. ביום ההוא יתקע בשופר גדול. זה יום של תחיית המתים. ואז המתים קמים ועומדים על רגליהם. באבות, אנחנו נראה אותם, עין בעין. משה רבנו, ואהרון הכהן, ויוסף הצדיק, ודוד המלך, וכל הנביאים, וכל חכמי ישראל, וכל עם ישראל. מיליארדים, כמה מיליארדים יש? עשינו חשבון פעם. 7,800,000,000 איש יהודים יקומו בתחיית המתים. כל אלה מחכים לנו. ואנחנו צריכים לזכור אותם בשעת התקיעות של ראש השנה. אז שיהיה לכם רבותיי ולנו שנה טובה ומבורכת. והתעוררות רצינית בתקיעת שופר. נקיים את המצוות כדת וכהלכה.